היי, שלום לכולם, שמי לי, אני מחברת פניקס אירועים. חברה שלנו מתעסקת בהשכרת ציוד והפקות אירועים. ברשותנו מגוון רחב של ציוד ואטרקציות לאירועים שמתאימים לאירועים קטנים, גדולים, הפקות אירועים. יש לנו דוכני מזון, יש לנו עמדות איפור, יש לנו מתקנים מתנפחים, יש לנו בובות מתנפחות, יש לנו בובות פרווה. פניקס אירועים, אתם מוזמנים לבקר אצלנו באתר ולהתרשם ממנו, אנחנו נשמח תמיד לעמוד לשירותכם.